במסכת דרך ארץ זוטה, מדבר על פרק השלום. אמר רבי יהושע, גדול הוא השלום, שבשעה שעמדו ישראל ואמרו, כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע, שמח בהם הקדוש ברוך הוא, ונתן להם תורתו, וברכם בשלום. מה הברכה שהם קיבלו, שקיבלו את התורה? ברך אותם בשלום. שנאמר אדוני עוז לעמו ייתן, זה התורה, אדוני יברך את עמו בשלום. שנאמר תורת אדוני תמימה משיבת נפש. אמר חזקיה, הגדול הוא השלום, שכל מצוות שבתורה כתוב בהן כי תראה, כי תפגע, כי יקרה, כי תבנה. מה הכוונה כי? כשתבוא מצווה לידך, אתה זקוק לעשותה. אבל השלום לא כתוב בו כי, אלא כתוב בקש שלום ורודפהו. בקשהו במקומך ורודפהו במקום אחר. זאת אומרת, עניין השלום לא צריך להמתין עד שיזדמן, צריך לבקש אותו. בין אם זה במקומך ובין אם זה במקום אחר. זאת אומרת, לא להגיד, טוב, בסדר, אני פה, הוא שם. צריך לרדוף אחרי השלום בכל מקרה. כל זה מדובר כמובן לא באלה שיוצאים נגד התורה ושיש מצווה לסנותם כמו שלמדנו, אלא חברים, רעים, ידידים, קרובים, כל מיני דברים שבגלל קטטה פה, קטטה שם, דיבור פה, דיבור שם. כל מיני דברים כאלה, נהיה מחלוקת ונהיה שנאה ונהיה סכסוך ונהיה זה. דברים כאלה צריך לצמצם ולהגיע למצב של שלום.